האמת שעכשיו הייתי צריך להיות במטולה, כי אני חושב שכבר איזה 5 שנים או 4 שנים רציתי להגיע לסמטה שם, שזה המבורגר שכולם דיברו עליו. אבל אז קרה מה שקרה, והם הגיעו אליי לתל אביב. לא נבדוק? נבדוק. שלום. שלום, ניב. מה נשמע? בסדר גמור, מה שלומך? סקר אותי עם הסמטאץ'. לא, רגע, רגע. דבר שאני רוצה להבין, איך תל אביב מול מטולה. פה יותר שקט, אין פה אנשים, אין רעש. כן, רגוע מאוד. יש שומעים ציוד ציפורים, נכון? כן, כן. מטולה רועש, מכוניות, עשן, נוראי. בגלל זה, כבר כמה שנים רציתי לבוא ולא הצלחתי, אתה מבין? כן. אני לא אוהב רעש. קודם כל, דבר ראשון, כאילו אנחנו נמצאים, זה תמיד למעלה, כדורי חלפיניו בצ'דר. כדורים של שחיתות, זה כדורים של תערובת קה. למה לא רשום מה המחיר? הנה, יש לך 3 או 5 כדורים. 3, סליחה. אז יש לנו פה 3 סוגים. טוב, צמחוני טבעוני. יש לנו את ההמבורגר, צמחוני טבעוני. זה מה שאני רוצה. תגור, בואו נזמין. דקי, זה בצחוק. לא, בצחוק, טוב, סליחה. אז יש לנו את ההמבורגר, קציצה שמנה, 180 גרם. אנחנו ממליצים לקחת את המדיום וול. למה? בגלל השומן. אנחנו חושבים שהשומן נמס ונוזל. נכון. כל ההמבורגר שלנו יוצא סיסי, גם וול דן. כמה אחוזי שומן פחות יותר? יש אחוזי שומן. אנחנו עובדים רק עם נתחים, נתחים שמנים יחסית. תכף תגיד לי גם פרות מפקירות. זה מה שכתוב לי על הלייבל. מה? כן. מי הורג פרה מפקירה בשביל ההמבורגר? או, אתה עוד מעט איתם את ההמבורגר ותבין. בוא נתחיל בהמבורגר. המבורגר. צ'יזבורגר? זה לא קשר. ומידת עשייה. אני בעד מידיום, אתה אומר מידיום וול? אני לרוב, כאילו, גם במטולה. בסדר, זרמתי. אתה נעבור לסמש. זה 200 גרם, 2 קציצות עם 3 פרוסות שדר. אוקיי. משהו מהתוספות, אני אשים חריבת צ'ילי בצד, אבל היא חריפה, אתה לא תעמוד בזה. אל תאיים עליי. עכשיו, מה לשתות? סודה ניקח. סיימנו? סיימנו. איך הגעתי ל-174? 2 המבורגרים ועוד כדורי חלפיניו. בזבזן שאני. אנחנו נקרא לך שמוכן. תודה. למה תקראו לי? אפשר להביא לי את זה לשולחן? אנחנו נשתדל. לא רואה שיש פה עומס. נהניתם? מאוד. למה השארתם כל כך הרבה בצלחת? למה? לא השארתם כלום. לא השארתם כלום? כלום. אני רואה פה המבורגר שלם, בשר. לא רואה אותה, אתה מדמיין. כן, כנראה. ניב, אתה חייב את הבירה הזאת. מה זה? מקומית, מקדמיאל. הגיבור? הגיבור. ישראלית, אחלה של בירה. הייתי בכרמיאל לפני איזה שבועיים, גם צילמתי שם ביקורת, היה... היה ככה. אז הבירה... כן, תשפר את זה. אנחנו נחכה לבשר פה. ניב, כדורים שלך פה, מה קורה? אין לי כוח לקום, אתה יכול להביא לי? מה, אני אמור לאכול אותם כמו איזה חורני? או חורני. אין לי מזלג? יש מזלג. איפה יש מזלג? פה. אני צריך לקום לשם? אני יכול להביא לשם. או שאני אשלח לצלם עוד פעם. אתה יכול גם לשלוח את הצלם. או, תביא לי אתה. בבקשה, שמתי הרבה מפיות, כי אתה הולך להתלכלך. אוקיי, תודה. זה רוטב, אמרו לנו, אחד הלקוחות אמרנו שזה עובד טוב, זה חרדל ומייפל. ולמה בכאלה, אם אני יושב פה? כי אנחנו גם לשמור על הסביבה, פחות סבון בניקיון. זה לא לשמור על הסביבה. זה מתקלה. כל דבר יש לך תשובה, אה? כן. וואי, וואי, מה קורה פה? הוא נפח עליי. וואי, הוא מאוד טעים. לא חריף כל כך, זה חלפיניו. אני יכול לאכול הרבה יותר חריף. החתולים האלה מזכירים לי א', שכבר לא הייתי בתאילנד שנים, קורונה, מלחמה, בכל המקומות שם יש לך את הדבר הזה. לפי דעתי הם מתפללים לזה כמו לאל שמכניס לך כסף. וכל עוד היד עובדת, כסף נכנס. ולכן בכל עסק אתם תראו את הדבר הזה, בכל מקום שתעשו מסע, בכל מקום הם רוצים את החתול שיביא להם את הכסף. באמת קניתי הביתה, והיה שנכנסתי לאוברדרפט. אוהבים את הערוץ שלי? בואו תראו לי אהבה, תעשו סאב, מנוי, תלחצו על הפעמון לקבל עדכונים. יש גם דרך מתוחכמת להראות לי תודה. ניב, האוכל מוכן? יש לי מלצר פה. 12% אתה מקבל? לא,
15. 15 אחוזים. אני אקח את זה. יש פה את המיינס שיפקה. למה שפכת את הכוס? כדי שהיא לא תיפול לך הצידה. מיינס שיפקה, מיונז. איבת שלי שמתי לך בצד שלא תישרף. קטשופ אמריקאי. אני אין לי בעיה עם חריף. זה חריף חריף. שלנג' כמו שאומרים אצלנו. זה הכי חריף? זה הכי חריף. מה יש שם? אבנרו וסוכר. סוכר אני אוהב. אני אמות? יותר מדי. אני עומד בזה. כן? אבל זה קשה. קשה מאוד. אבל עומד בזה. רגע, מה אני אוכל בעצם? זה הסמש הכפול. מה שמנו למעלה אבל? למטה יש בצל, חמוצים, חסה. יש את הרוטב, רוטב סמש, צ'דר. הוא מגיע עם צ'דר. רגע, שניהם מגיעים עם גבינות. אז למה שניים מגבינות, הבנתי. הלכו כל האוכלי כשרות שלי עכשיו. ניב, אתה חייב לטעום את זה. מה זה? זה נגיסי עוף. אתה מכיר את העוף של לולו? לולו? לולו. זה שניסה להמציא עוף חדש בישראל. זה שהמציא עוף חדש בישראל. אז אנחנו חברים טובים, ואתה פשוט ביס... כמה זה עולה? רק שאני יודע להוסיף. 48 שקלים. תודה רבה. וואו. נגץ נהדרים. אבל לא הזמנתי אותם. בצרפת, בניגוד לישראל, יש המון המון סוגי עופות. בישראל יש רק את העוף שאנחנו מכירים, שמתבזבז לו בלולים, וקם חקלאי בישראל וניסה בעצם פעם ראשונה לחכות את העוף הכי מצליח בצרפת, שנקרא ברס. הברס הזה עולה כמו בשר של פרה מבקירה, כי הטעמים שלו שונים, מטפחים אותו, זה סוג של עוף יותר שמן. הניסיון הישראלי לא קרוב לברס, אבל הוא הרבה יותר טעים מהתרנגולת הרגילה. וגם עכשיו, אפשר להגיד גם שבישראל, סוף כל סוף יש לנו כמה זנים של תרנגולות לאכילה. בבקשה, צ'יזבורגר. עכשיו דפתי לך בנוח לאכילה. זה אותו בשר? אותו בשר, מידה שונה. השיטה של העשייה של הבצר, של העשייה לפלנצ'ה, היא אותו דבר, שני מגיעים כדורים. ואחד אתה מועך. אחד אני מועך מאוד, אחד אני מועך פחות. יפה. טוב, מהר נאכל ונראה מה קורה פה. כמו חורן. טוב, אני שמח שזה יותר לכיוון המדיום, כמו שאני אוהב, ולא מדומל. ככה צריך הרי בנתח גדול. הרבה פעמים ניסיתי להגיע למקום הזה, לסמטה במטולה. אבל בדרך כלל הצלם לא היה לו נאה לנסוע 3 שעות בשביל לצלם ביקורת, הוא היה מאוד עסוק בדברים אחרים. ואתם יודעים, לא יצא, לא יצא, לא יצא. פתאום אני מוצא שיש זווית טובה אחת במלחמה הזאת, שדברים מגיעים אליי לתל אביב. סליחה, עברתי דבר נוראי. זה שום דבר טוב במלחמה הזאת. סליחה. אני לא רוצה לצעוק. אז אחד ההמבורגרים הכי טובים שאכלתי. זה מטר מהבית שלי, לא צריך לנסוע עד מטולה. טעים לך, ניב? נראה בביקורת. מה עם קינוחים? קינוחים, אנחנו עוד מעט נשלב אותם. מה יש במטולה? במטולה יש לנו עוגת גבינה בסקית, ויש לנו עוגיית צ'וקלט צ'יפ, סגנון אמריקאי עם ליבה רכה, שאמרו שהיא הכי טעימה באיכות. ולמה היא לא פה? אנחנו עדיין עובדים על זה פה. אתה בכלל מקיבוץ, נכון? אני מקיבוץ מנרה, כן. מה קורה בקיבוץ? אני לא יודע. הורסים בתים? לפי הסרטונים, כן. אתה חוזר, אין לך בית שם. אני, כרגע הוא עומד, נראה מה יהיה עוד... כן, שלך עוד עומד. כמו שאח שלי אומר, נראה מה יהיה מחר. לא יאומן. לא יאומן מה שקורה פה, באמת. תקשיב, תראה בביקורת עדיין, תודה. אני אראה בביקורת. כבר שילמתי, שלום, לא צריך להגיד כלום יותר. אני הולך. מה אני אגיד לכם? ברוכים הבאים, הסמטה ממטולה, כמה אני שמח שאתם בתל אביב. הנה מצאתי לי עוד המבורגר באמת מצטיין. אמרתם פרות מבקירות? אני לא יודע, אבל הפרות שלכן שמנות, עסיסיות וטעימות. אולי הן באמת גם מבקירות, מי יודע? היום הכל פרוץ בתעשיית הבשר, אבל הטעם מדבר ואתם מקבלים 8 במדד שלנו.